בוקר טוב לכולכם, אני אאכזב אתכם, אין לי מצגת, אבל נשתדל בכל זאת. אכן נושא הדיור היה אחד מהנושאים המרכזיים שהזינו, התניעו את המחאה ב-2011, ולצערי הרב, כיום, שנתיים וחצי כמעט לאחר המחאה, אפשר להגיד בבירור, שסוגיית הדיור במדינת ישראל טרם נפתרה בצורה משביעת רצון, וזה לא עניין של אכזבה של מישהו, וזה גם לא עניין של חוסר תשומת לב שלטונית. הבעיה הזאת, הכל כך מורכבת, עומדת היום ביתר סט על הפרק מאשר אי פעם בעבר. וזאת למה? מכיוון ש... צריך להבין שדיור זה לא ככל מוצר אחר או שירות אחר, הוא אחד ממרכיבי היסוד של הקיום האנושי משחר האנושות. יש באנגלית אומרים food and shelter, ובעברית אומרים מזון ומחסה. זה שני הצרכים הבסיסיים ביותר של האדם מאז ומעולם, וכך יהיה גם בעתיד. ולכן השאלה הראשונה שאתה צריך לשאול את עצמך כשאתה בוחן את המצב הכלכלי, חברתי, של משק, של מדינה, של חברה, באיזה מידה אותה מדינה יודעת לספק את הצרכים הבסיסיים האלה בצורה נאותה, בהתאם לתוצר, לנפש וכו' וכו'. במדינת ישראל טרם הגיע למצב שאפשר להגיד על עצמנו, גם כשאנחנו אחת המדינות המפותחות בעולם. שאנחנו יודעים לספק את צורכי הדיור לרוב החברה בישראל בצורה נאותה. מה המדדים של זה? אז תסתכלו על המספר חודשי משכורת שלוקח מדינת ישראל לרכוש דירה, ואני לא יודע אם יש פה את הנתונים, אבל זה נע לאחרונה מסביב ל-130. אנחנו כמעט לא לגמרי שיאני עולם, אנחנו פי שתיים ביותר ממדינות נאורות שהיינו רוצים להשתוות אליהן. אחוז ההוצאה למשק בית על דיור, שוב פעם, אחד מהגבוהים בעולם. האם זה מתבקש? האם זה קורח? האם זה גזירה משמיים? לא, זה בידינו. וכאן אני רוצה להגיד כמה אמירות מאוד ממוקדות, ולהסתפק בזה. תראו, שוק הדיור מצד אחד בקצה שלו הוא שוק די תחרותי. למור, יש אלפי מוכרים, יש מאות אלפי קונים בכל רגע נתון. כלומר, אתה חושב שהשוק יעשה את שלו, אבל עד שאתה מגיע לקצה הזה, שבו נקבעות העסקות הבודדות, יש דרך מאוד ארוכה, שמתחילה מהבעלות על הקרקע בידי מנהל מקרקעי ישראל, מדינת ישראל, וצריך להבין שגם לזה יש סיבות היסטוריות מובהקות, וצריך לכבד גם את זה. אז זה מתחיל משם, דרך כל רשויות התכנון, בכל הרמות, הרמה הלאומית, המחוזית, המקומית, התערבויות חשובות של כל מיני משרדים, מתחבורה ותשתיות ואיכות הסביבה, וכו', ובקצה מה שקוראים היזמים והקבלנים, דרך מאוד ארוכה. הדרך הזאת רצופה בכשלים שהם ידועים. זה לא שמישהו פה פתאום גילה את האוצר הגלום של כשלים היום או אתמול או שלשום. לטפל בהם זה מאוד מאוד קשה. אז קודם כל כמה אמירות. א', כל הזמן המונח הזה של בועה נמצא על הפרק. האם התופעה של עליית מחירי הדיור בשנים האחרונות במדינת ישראל היא תולדה של בועה? חד משמעית, לא. בהגדרה קלאסית של בועה, כפי שאנחנו מכירים אותה בכלכלה, לא. למה? כי בועה בכלכלה פירושה שהתופעה היא רובה ככולה בצד הביקוש, יש איזשהו ביקושים הולכים בגדלים ספקולטיביים שמונעים בעיקר מהציפייה לעלייה נוספת באותו דבר שאתה קונה, אוקיי? ואז הדבר הזה הולך ומתנפח ומגיע רגע
שהבועה מתנפצת והמחירים יורדים בצורה צלולה. לא זו התופעה במדינת ישראל. עיקר התופעה בצד ההיצע ולא בצד הביקוש. יש גם אלמנטים בצד הביקוש, בוודאי, אבל עיקר התופעה היא בצד ההיצע. מדינת ישראל לא השכילה לייצר, להקים, לבנות מספיק יחידות דיור במקומות הנכונים, לפי הצרכים של אוכלוסייה גדלה במהלך השנים האחרונות. יש כל מיני מספרים שמסתובבים על כמה יחידות דיור חסרות. אין כמעט משמעות לאמירה הזאת, כי זה תלוי במחיר וכו', אבל יש גירעון של עשרות אלפי יחידות דיור שלא נבנו, ועל כן מה שאנחנו רואים זה קודם כל השתקפות של פער גדול בצד ההיצע. יש גם בצד הביקוש. הביקוש יש לו כמה אלמנטים, הגידול הטבעי, עלייה, השיפור ברמת החיים שאתה רוצה לשדרג את המגורים שלך, ביקושים מחוץ לארץ, למזלנו יש עדיין יהודים בעולם שמתעניינים בנו וכולי, יש זרם של ביקושים וכמובן גם ביקושים ספקולטיביים, לאמור, קנייה של דירה שנייה ושלישית ורביעית, כי אתה מצפה שעליות המחירים יימשכו. ויש גם את אלמנט המקרו של שער ריבית שמשפיע על כל הביקושים. אז אני לא אדבר על צד הביקוש, כי אני אומר, לא שמה עיקר הבעיה. אנחנו צריכים להתמקד בצד ההיצע. בצד ההיצע, כאמור, יש מספר גורמים שמשחקים פה תפקידים מרכזיים. הרי הזמן שעובר, בנצי יגיד לנו במדויק, אבל הזמן שעובר מאז שממי מאתרים איזושהי פיסת קרקע שאפשר אולי להפוך אותה לבנייה, ועד שדירה מגיעה לשוק הוא הרבה מאוד שנים, לפעמים אומרים 10 שנים, לפעמים פחות, לפעמים יותר, אבל זה הרבה מאוד זמן. כן, יש הרבה מאוד גורמים. כל גורם, ואני פה רוצה להגיד את זה, כל גורם עושה את עבודתו נאמנה, הוא מופקד על פונקציה מסוימת, תכנונית או אחרת, הגוף מסתכל על המנדט שלו, מסתכל על מה שמגיע אליו מהשלב הקודם, מסתכל על לאן זה ילך הלאה, ועושה את עבודתו. הצרה הגדולה במדינת ישראל שבמשך שנים רבות מדי לא הייתה ראייה מערכתית מעבר למה שכל גורם, כל גוף מופקד עליו ברגולציה, בתכנון וכו' וכו'. לא נקבעו יעדים לאומיים לטווח ארוך למערכת הכללית הזאת ויחסי גומלין שאפשרו לתרגם את אותם יעדים למציאות על הקרקע. זו הבעיה העיקרית מספר אחת, והבעיה השנייה, שהיא לא פחות חשובה, שניסו עד כה לטפל בבעיות שנוצרו בצד ההיצע, כל פעם במקטע אחר בשלבים השונים שתיארתי, ובצורה, הייתי אומר, אדמיניסטרטיבית, ארגונית, ניהולית. רבותיי, בעולם הכלכלה יש משהו שנקרא תמריצים. מה שצריך להסתכל זה מה התמריץ של כל גורם במשחק הזה, והאם הוא איתך בתמריצים או נגדך בתמריצים. ואם אתה לא משנה בצורה בסיסית את התמריצים, לא חשוב כמה אתה תדחף מהפן האדמיניסטרטיבי, לא ילך. אני רוצה לתת דוגמה אחת מרכזית בעניין הזה. השלב האחרון זה הרשות המקומית, אוקיי? זה מגיע לשם בסופו של יום. מה התמריץ של הרשות המקומית כשראש העיר או רשות התכנון שואלים את עצמם, אוקיי, יש לנו עכשיו פיסת קרקע מסוימת. למה אני צריך לייעד את זה? אז מה החישוב שעושים? הכנסות והוצאות. פשוט מאוד. מה ההכנסות? ארנונה. מה ההוצאות? ההוצאות שאני כעירייה צריך לעשות כדי לספק את השירותים שמתבקשים בגלל שאותו גורם בנה שם, אוקיי? אז אני מראה ראש העיר, ויש לי את המקטע בין איילון לבין דרך חיפה,
אוקיי? ואני שואל את עצמי, מה אני עושה עם זה? אני ראש העיר, אני אומר, אופס, זה ברור מאוד. אני רוצה לבנות שם. קודם כל הייתי רוצה לבנות בנייה מסחרית. למה? בנייה מסחרית זה הכי פחות הוצאות, כן? הכי יותר הכנסות. אבל אם לא ניתן לי מסחרית, כי נאמר שהקרקע הזאת מיועדת לבנייה למגורים, אז אני רוצה לאוכלוסייה הכי עשירה שאני יכול להגיע אליה, דירות מפוארות שיביאו, דירות יוקרה שיביאו הרבה מאוד ארנון. אני לא רוצה משפחות צעירות עם ילדים, זה צרה צרורה, זו הוצאה גדולה על חינוך, מרפאות, צופים, כל השימושים האלה של קרקע, ובסוף זה גם קרקע, גנים, בתי ספר, מתנסים, מרפאות וכו' וכו'. מה, זה מצליח אותי רק לספק יותר שירותים כעירייה? אני לא רוצה את זה. זו המציאות. אני לא אומר את זה, אין פה, לא יודע מה שצריך להבין, שכנגד סרטי הוליווד, אין פה הטובים והרעים. אם רק ניירט את הרעים, הכל יהיה טוב. לא. ראש עיר מתנהג בצורה רציונלית. זה לא, זה הוא אחד מאיתן. אני לא יודע אם אני הייתי מתנהג אחר, הייתי בית ראש העיר. אני כממשלה צריך לשנות את התמריצים שלו, לא בכוח, אמיתית. אני אגיד, למשל, יכול להיות שאחת הדרכים הטובות ביותר לתמוך בדיור, במדינת ישראל, בדיור למשפחות צעירות, בערים מרכזיות וכו' וכו', איפה שיש את הביקושים, זה לא לתמוך בדיור, זה לתמוך בחינוך. יכול להיות שהדרך הכי טובה לתמוך בדיור, זה לתמוך בתשתיות תחבורה. וכך הלאה, כלומר, צריך לשאול מה אני כסגמנט בתהליך, מה אני רואה מול עיניי כשיקולים אל מול בעיית התכנון, ההקצה של קרקע וכו' וכו'. זה לא מה שקורה כיום. כיום כולם מפחדים מכולם. כולם, אתה יודע, זה, אופס, מה זה יעשה לי? בצדק. היי, אני מופקעת על גוף כזה, אני לא מופקעת על מחירי הדיור במדינת ישראל אם אני רגולטור. מה שאני אומר, רבותיי, צריך, מעבר למה שנעשה, וקודם כל אני רוצה להגיד, בואו, נעשה הרבה. היו רפורמות. מצבנו היה פי כמה יותר גרוע אם לא היו נעשות הרפורמות המוגבלות, אבל עדיין, שנעשו בממי וגופים אחרים, בקיצור תהליכים, נעשה, זה לא שלא נעשה. אבל עדיין אנחנו תקועים, בין היתר כי התהליכים לוקחים הרבה זמן, בוא לא. אבל אני אומר מעבר לכך מילה מה שאמרתי קודם. אני רוצה להציע שני דברים קונקרטיים. אחד, בכל שנה, בעת שהממשלה מעבירה, מאשרת תקציב, היא קובעת לעצמה יעדים. היעדים באופן מסורתי במדינת ישראל ולצערי היו מאוד מוגבלים ורק נוגעים לפן הפיסקלי מקרו. יעדי אינפלציה, יעדי גירעון, יעד צמיחה, זה לא בדיוק יעד שאתה יכול לקבוע אותו ואז להגיד ביצעתי או לא, כי מכיוון שזה תלוי במשק, אבל ברמה הזאת, אני אומר רבותיי, ממשלת ישראל לשנים הקרובות צריכה לקבוע יעדים ישימים וריאליים של, ולנסח אותם במונחים של מספר חודשי מזכורת לרכישת דירה, וצריך להגדיר מה זה, אתה יודע, לפי פרמטרים מסוימים וכו'. כיום הנתון הזה הוא סיכום של מצב, הוא צילום, זה כמו, אתה יודע, מד חום, שאתה מודד לך את החום, צריך להוריד את החום. וצריך שכל הגופים שיש להם איזושהי נגיעה לתהליכים שתיארתי, ייבחנו בין היתר על תרומתם להגיע לאותם יעדים. וזה צריך להיות יעד מתגלגל. הרי זה לא ירד פתאום מ-135 או 130 ל-100 או ל-90. זה תאריך, אוי לנו אם זה ירד כך, כי זה יגרום לזעזוע קשה מאוד גם בפן הפיננסי, הבנקאי וכו' וכו'. צריך מאוד להיזהר מהדברים האלה. אבל יעד סביר, כן. אפשר גם לעשות משהו דומה לגבי אחוז ההוצאה על דיור, אבל זה יותר מסוכן. זה פעם אחת צריך לקבוע יעד כזה. שנית, צריך, כפי שאמרתי קודם, לבדוק כל גוף בשרשר את המזון של הדיור ולשאול את השאלה של התמריצים.
מה מניע את, את הגוף שאתה עומד בראשו כשהוא בא ונוקט מדיניות זו אחרת של, של שחרור קרקע. האם מקסום התקבולים מהמכרזים וכו'? לא. בזמנו כן מני פעלה בצורה כזאת, כי זה היה כאילו זרוע ארוכה של האוצר כדי להפריט קרקע, ואז אתה מנסה כמה שיותר לקבל מהציבור. לא זו צריכה להיות המטרה, אלא עוד פעם, איך אתה עושה כדי והעניין זה לא רק, ואני רוצה מאוד להדגיש את זה, זה לא רק מחירי הקרקע ממוצעים, זה גם האם יש התאמה בין התמהיל שנבנה לבין הצרכים החברתיים והכלכליים. אחד הכשלים הגדולים ביותר במדינת ישראל זה שמכיוון שאין דירות קטנות לסחירות לטווח ארוך, המוביליות התעסוקתית במדינת ישראל מאוד מאוד נפגעת. אתה בגיל 30 צריך להחליט את כל החיים איפה אתה קונה, מקים בית וגם את הסיפור, ואתה לא תעבור למקום אחר, מכיוון ששכר הדירה הוא פרויביטיבי. פרופסור טרכטנברג, יודע שזמננו עבר, תרשה לי רק שאלה אחת. אתה היית יושב ראש הוועדה הכי חשובה אחרי המחאה החברתית. האם היום היית עושה דברים אחרת? תמיד הייתי, אתה יודע, היינו עושים דברים אחרת, אבל אני רוצה להגיד לך שטעות גדולה לחשוב, בכל הקשר, שוועדה אחת יכולה לשנות מציאות כל כך מורכבת. צריך מידה של צניעות, צריך להסתכל על המציאות בעיניים, אוקיי? לכן זה לא מה שהוועדה עשתה או לא עשתה, או כמה המחאה ביטה את הצורך הזה בשינוי בתחום הדיור. השאלה היא, עוד פעם, האם יש לממשלה, למדינה, תראה, עוד פעם, זה נורא קל לטפל לממשלה ולהגיד, הוא השם והוא השם וזה. באיזה מידה יש איזושהי הבנה קולקטיבית של כולנו, על מה מדובר כאן, ומה יידרש כדי שנוכל לתת מענה. אני לסיום רק אגיד, רבותיי, הסוגיה הזאת, כיום כשאני מסתכל על כלכלת ישראל, על המשק והחברה בישראל, בכללותם, אני רואה תמונה שבמקרו היא תמונה דווקא מצוינת אפילו, בפרמטרים המרכזיים, במיקרו התמונה היא מורכבת, עד מורכבת מאוד. הבעיה הזאת היא הבעיה הכי חמורה שאיתה המשק והחברה בישראל מתמודדים היום, ומן הסתם גם בשנים הקרובות, מכיוון שזה לא ייפטר במכה אחת. על כן, אני חושב שמונח לפני כולנו, אבל גם בנצי, אתה שחקן מרכזי בעניין הזה, אתגר עצום. אני בטוח, התמודדנו בעבר, מדינת ישראל התמודדה בעבר עם אתגרים לא קטנים, לא פחותים מזה, והצלחנו. תודה. תודה רבה.